וזהו, כאילו אפס פלוס, דיינו, התחלתי את התהליך. יש גם דרך אגב, מבינים שיש גם סימון כזה. יש אפס מינוס, אתם לא תראו דברים כאלה, כן? כאילו, זמן אפס, וחלקיק שנייה לפני שהתחלתי. אתם לא, לא תתעסקו בדברים כאלה, אנחנו מתעסקים בזה. אוקיי? בואו תעצור את ההקלטה. נמשיך את זה כבר...